מועדים לשמחה, חגים וזמנים לששון. א', אני מתנצל על העיכוב. חשבתי שצריך להגיע ברבע לשבע, אבל בדרך משאית עם עופות, אז היה עופות כבישים, וזה חוק הפור הזה. אז זהו, עכשיו ברוך השם אני מתפקום, נוכל להתחיל בעזרת השם. ברוך השם, אם היינו בחולום שלנו, ברשות כל התלמידי חכמים וברשות כל הקהל הקדוש, מוריי ורבותיי, אנחנו יודעים שזה היה לנו סבתא שקראו לה איסקה. ולמה קראו לה איסקה? על שם שהייתה שוחה ברוח הקודש. שאלה איזה שחייה, כפר, חזה או גב? מה זה שוחה ברוח הקודש? יש מישהו על הקו? התשובה היא שהייתה רואה ברוח הקודש. כשאנחנו אומרים בשבת, בזמירה, אומרים אשרי כוחו יחל את השלומי כפל מעט כל שוחה שוכן בערפל. כל שוחה רואה הכל, והוא עצמו שוכן בערפל. אנחנו לא רואים אותו, זה הקדוש ברוך הוא. הוא רואה הכל ואינו נראה. כל שוחה שוכן בערפל. ככה הסבתא שלנו איסקה, קראו לה שהייתה שוחה ברוח הקודש, רואה ברוח הקודש, או שהכל שוחים ביופייה. היופי של אישה זה בעיני בעלה. יש נשים בודדות שהיופי שלהם הוא לא יחסי, אלא אבסולוטי. אחת מהם הייתה שרה אימנו. הכל שוחים ביופייה. את היופי שלה כולם ראו. טוב, למה אני מתחיל עם זה? כי יש פירוש מאוד מעניין בפרקים לגודים, במשבצות זהב. אומר רבי מקודם, למה מצטער פוטו מן הסוכה? סוכה זה מלשון ראייה. סוכה זה מלשון ראייה, אומר רבי מקודם. מה צריכים לראות? צריכים להתבונן. סוכה, יש דברים שהם טכניים, צריכים לעשות סוכה. עם שתיים והשלישית אפילו טפח, עדיף שיהיה ארבע, שלוש, אבל, וצריך סכב כמובן, זה דברים טכניים. אבל הקדוש ברוך הוא מצווה אותנו להיות בסוכה. להיות בסוכה זה אומר להתבונן. מה הקדוש ברוך הוא רוצה ללמד אותנו? אותו הדבר אומר רבינו בחיי בקרד הקמח, בערך סוכה. אומר רבינו בחיי, סוכה מלשון ראייה, צריכים להתבונן בסוכה. אז הוא אומר למשל, מה יש להתבונן? שהסוכה זה כמו תורה, יצריך שלוש תפנות, כי התורה זה תורה נביאים וכתובים. ולמה צריך מינימום שבעה טפחים? הדופן, רוחב, זה בגלל כנגד שבעה חוכמות שיש בעולם, שהכל נמצא בתורה. ולמה עשרה גובה? כנגד עשרת הדיברות. יוצא שכל דופן הוא שבעים טפחים, זה כנגד שבעים פנים שיש בתורה. בקיצור, צריכים להתבונן, זה לא לשבת בסוכה. חם לי, קר לי, יש מזגן, אין מזגן. להתבונן, מה הקדוש ברוך הוא רצה ללמד אותנו? ובין אומר, גודי, האדם שהוא מצטער, הוא לא תנוי להתבונן, הוא מצטער עכשיו. אם הוא עבר לחמוד לצלן, או שהוא סתם מצטער מצד הגוף שלו, אבל הוא לא פנוי להתבונן, אז מי הוא פתאום מן הסוכה? העניין, להתבונן. טוב, עד כאן, תקופה ראשונה. תקופה שנייה, יש לי שאלה. אנחנו מתפעלים כל בוקר ותן בליבנו להבין ולהשכיל לשמוע, ללמוד וללמד לשמוע ולעס ולסולי קיים אסכול דברי תפנות אני עושה פה בהערו לא הרגל מסביב עושה פה ודבר כליבנו מצבי סבו יחד לרובנו להערו ולהיר או שמרו ולא ידעו שאני עובד משום כל שום המשך להביאינו לשלום מארבע כנפות הארץ. מאיפה הגעת אליי? ברכה מדברת על תורה.
הברכה מדברת את תורה. מבקשים להבין, להסכים, לשמוע, ללמוד, ללמד, כל דברי, פתאום גאולה. והגאינו לשורי מארבע כתפיסות. איפה הגעת? איזה לכן יתומינו את ארצנו? איך זה עבוד פה? נתנבו שתהיו לחרפתי, אני כבר יותר מ-50, רק עכשיו שמתי לב לזה. איפה הייתי את היום? קצון לטבח. אומרים, אבל מה באמת אפשר? אז חשבתי את עצמי שזה הולך לפי אור החיים הקדוש. אור החיים הקדוש, בתחילת פרשת תצווה, אומר אור החיים הקדוש, ויקחו אליך, ועדת נציבי בני ישראל, ויקחו אליך, שמן זית, זך עתיד למאור, להעלות נר פמי, אומר אור החיים הקדוש, אז הם ייקחו אליך. מביאים את זה למשה? משה, זה הולך למשכן, זה הולך למנורה. כמה מהם יקחו אליך? אומר האור החיים הקדוש לפי בסוהר הקודש, גאולה ראשונה ממצרים היה בזכות אברהם אבינו, גאולה שנייה היה מבבל בזכות יצחק אבינו, גאולה שלישית מלכות יוון היה בזכות יעקב אבינו, והגאולה האחרונה מאדום בזכות משה רבינו, גואל הראשון הוא הגואל האחרון. אומר האור החיים הקדוש, זה סיבת אריכות גלותינו, לפי שאין משה רבינו חפץ לגאול עם בקדנים מן התורה. משה רבינו לא רוצה לגאול עם בקדנים מן התורה, אז כל זמן שלא נלמד עוד יותר ועוד יותר תורה, לא יגיעו לה. והנה, לפי זה אפשר להבין, מבקשים שנלמד ונלמד בתורתך, דם בן תסיסרו, יחד אבינו יערו. אז מה יהיה? אז הרגעים שומעים מהרוקן פיסו אורץ, אז משה רבינו יסכים לגאול אותנו. מופתענו. היום אנחנו אומרים כל יום הושענה, הושענה, וכל יום יש משהו אחר, אצל אשכנזים, אצל ספרדים אני לא, קצת שונה, אבל אני לא יודע בדיוק מה אומרים. אצל אשכנזים היום אמרו את כל השמות של בית המקדש. הושענה תיתן שתייה, הושענה בית הבחירה, הושענה גורן אומנן, הושענה דביר המוצנע, הושענה אבא מוריה ומעלה אריה ראה, כן, דרך אגב, ואריה ראה, מה זה אריה ראה? אריה ראה, מה שכתוב שם, ואבא שני ראה. אמר לי הבוקר רב מכך, יש פריסקי רוב מפורסם, פריסקי רוב שואל, בית המקדש היה על הר? בית המקדש היה על הר? היה על ההר או לא? היום אתה בא משער יפו, רחוב יפו, הגעת לשער יפו, משם אתה עולה או יורד את הכותל? יורד, איפה אתה, איפה ההר? אומר, שם היה על הרב בית, זה נקרא הרב בית, שם כיבד בסדר הרב בית. אז אומר רב נזכירו, פשוט מאוד, באמת ההר, אבל ציון שדה תחרש, נחלשה העיר, אז הם הורידו את ההר. אומר רב נזכירו, אבא שיבוא המשיח, נכון יהיה הר בית השם בראש הערים, אז כל העסק הזה יעלה למעלה. מילא, אפשר להסביר, הושענה והר יהיה שבאמת נתנו שכבר יהיה פה הר. מה, לא, לא כמו שעכשיו, זה בקהר. אני אמרתי אולי אחרת, הוא אומר יותר טוב, אני חושב. אבל אני גם אומר לך מה שאני, יש לי אינטרס להגיד מה שאני אמרתי. אז אמרתי, כתוב בחסום סייפר בתורס מוישה, פרשת סרייגו, בשם רבו, הנשר הגדול, נוסן אדלר, שכתוב שם, שאברהם אבינו הגיע, אז כתוב, והיה רק מקום מרחוק. ויום אמרו שלכם, מחמור, ואני וענן אחד קוף, משובה. ויקרא רב את זה עולה, ויבוא אל המקום, מקום, מקום. עד בסוף כתוב, אשר יעבר היום בהר השם יראה. אמר רב נוסן אדלר, ידע לך, כל מקום שהיה הר, הגויים עשו שם עבודזור. ואם היו עושים עבודזור, היה לך מוריה, היה לא לעניין לעשות שם את מקדש. תגיד, מה הקדוש ברוך הוא עשה?
מי שירה את זה מישור, זה לא היה. אז הם לא עשו שם עבודה זרה. לכן היה רק מקום מרחוק, ויבוא אל המקום אשר אמר לה אלוהים. אבל שאברום הוביל והגיע, אז הוא אמר ריבי ישראל. ככה אני אעבוד אותך, זה הקפות שלך, לעבוד אותך במישור, תעשה מזה הר. אז ביד נהיה שם הר. ועל זה נאמר אשר יאמר היום, והשם יראה. כך אומר פנוסה, מביא אותו בסוסי. והנה, הושנה והר יראה, אפשר להגיד את זה על זה. הושנה והר יראה, שזה פתאום יהיה טוב. בענייננו, מחר מבקשים ערוך שפיעים. מחר זה יום חמישי, ערוך שפיעים, תמיד אומרים, ביום שהיה יום כיפור. למה? כי אומרים שם בעוד ג' מה? גיליתי בצום פשעי. אז בואו תקפו שהיה יום כיפור. שבוע אחרי זה אומרים, ערוך שפיעים. תמיד בואו תקפו. מחר זה יום חמישי, או כיפור, היה יום חמישי שעבר. מחרתיים, כבר מתפללים על הושענא למען, הושענא למען, הושענא אלה מושעות, אחרי זה וזה לא קודם תורה, שבת קודם תורה הוגי שעה שבועות הוגי שעה שבועות ובבד מה אומרים? וחידתה משתי השעות וחידתה משתי השעות מה זה הוגי שעה שבועות? כשלומדים תורה, אז בזכות התורה תיגר אותנו, תושיע אותנו. מה זה וחידותה משתי השעות? אומרים המפורשים שהדברי חז"ל הם הרי לימוד עוד יותר עמוק, תורה שבעל פה, עוד יותר עמוק, מה פשט בזה, מה פשט בזה. זה נקרא וחידותם, זה הכל חידות. וחידותה משתי השעות, בזכות זה שאנחנו לומדים תורה שבעל פה, בזכות זה תושיע אותנו. אז על זה אני רוצה טיפה לדבר. וואי רבותיי, מה היה החטא של המרגלים? מה היה החטא של המרגלים? לכאורה, שרבינו אמר להם, רואי, ארץ מים, בית אחמא יושב עליך, מחזק, המעט נמרח, ומה הארץ הטובה היא, נמרחת, היש בה עץ, עם מים. והתחזקתם, ולקחתם מפרי הארץ, הם עשו מה שהוא ביקש, הם ענו, באנו אל הארץ אשר שלחתם. וגם זמת חתם ודבשי, וזה פתיעה. אפס, כי אז העם יושב בארץ, בערים בצורות. מה שהוא שאל, הם ענו, איפה הבעיה? איפה הבעיה? אז הרמב"ן פורסם מאוד. אם אפשר, מי שלא נוח לו הכיסא, שיזיז עכשיו. 10 שניות, ואחרי זה נמשיך. זהו. וואי ברבותיי, אומר הרמב"ן, זה שהם אמרו אפס כי אז העם. מה זה אפס? אי אפשר לדבוש? זה העבירה. טוב. היה בירושלים, אחד מהתלמידים של שבי נרוב, בעצמו היה גם בתוכן עצום, קראו לו רבוי שחור. הוא בא בחור שבי נרוב, אמר לו, יש לי הסבר חדש בחטא של המרגלים. אבל, לפני כן, נקדים פסוק מפרשת קורח. באו באווירה, ואמרו למשה רבינו, המעט כי העליתנו מארץ זבת חלב ודבש. לאיזה ארץ הם קראו ארץ זבת חלב ודבש? ארץ מצרים. המרגלים באו למשה רבינו ואמרו לו, באנו אל הארץ אשר שלחתנו, וגם זבת חלב ודבש. מה גם? מי עוד? גם מצרים? זה לא שטור. לקחת את הדבר הכי מיוחד בעולם, לעשות ממנו גם, זה לא שטור. אבל עד שבין הרוב, נשאר כוח, לזכותך הבנתי עוד פסוק. כשיהושע צועק על המרגלים, מה הוא אומר להם? אם חפץ בנו השם, והביאנו אל הארץ הזאת, ארץ אשר היא זו בסדר ממש. היא ולא אחרת. עד כאן החטא של מרגלים. רבו ישראל, מה היה החטא של מרים, שדיברה על משה רבינו? איפה החטא? מה לשנורת? הלא גם בנו דיבר השם. מה זאת אומרת גם?
רואה שרבינו הוא גם נובי, גם זר שנורא, הוא אדון הנביא, פל, תדבר בו, ומראה בלו בחידות, תמונת השם יביא, ומדוע לא ירד לדבר בעבדי במשה? מה זאת אומרת גם? הוא לא גם נובי, הוא אבי הנביא, אדון הנביא. אז הוא מילה, זר שנורא. יופי, אם הבנו את זה, נתחדם. תוכו ישראל, כתוב במשנה, כל ישראל, יש להם חלק לעונה רבה, שנאמר, והמך, כל המצוניק, לעולם ירשו ארץ. נו, אז אם אתה לא מבין, למה משגיחים יורדים לחיים של הבחורים? עזוב, יש לנו עולם הבא, עוד אלה, לא נכון. נו, מה המשעת? התשובה היא, יש המשך למשנה, שפחות זוכרים אותה. מה ההמשך? וכאילו שאין להם. יש גם כאלה שאין להם. והרשימה ארוכה. הראשון ברשימה, מי שאין לו חלק לתורה, האומר, אין תחיית הביתי מן התורה. אתה אומר שאין, אין לך חלק לעולם הבא. עכשיו, אם היו נותנים לי להסביר את המשנה, הייתי אומר שהכוונה היא, אתה אומר שאין, אחד. אתה אומר שאין, זלזל. אז לך אין. זה אם לא נותנים לי להסביר, יש לזה סיפור מאוד יפה, הרדב"ז. אתם שמעתם על הרדב"ז. הוא היה בעיר סלוצק, הוא היה רב. אחרי שהוא היה רב בסלוצק, הוא עלה לארץ, צפת. אחריו היה שם מיסר זלמן. ומיסר זלמן היה רב שם. אבל כל פעם, כשהרדב"ז היה, אז היו המשכילים הראשונים. היום, כידוע לכם, אין אפיקורסים. אין אפיקורסים. נכון שאין אפיקורסים היום? התשובה היא בטח שנכון. היום יש שם רצים. הם אמרו כבר, מלא הציבורים, אמרו, רצינו לגדל פתור של אפיקורסים, אבל גידלנו פתור של המרצים. הוא אפיקורס, אני אומר מי אפיקורס. מה אתה אומר? אתה כופר? במה? הוא תגיד במה? תגיד שפסרי קורי, הוא תגיד. הוא לא יודע במה יש פה בכלל. זה נקרא אפיקורס, זה נקרא מהארץ. סיפר פעם מוישה פרידמן, דרך הסין. כשהוא למד בישיבה שם בחסידי, 50 שנה אחורה אולי. הגיעו, כמו ששאר שני שלובטים, עם שערות רוחות. אמרו לו, אנחנו מהקיבוץ ליד, רוצים שיהיה לנו מניין לראש השונה. הוא היה בחוץ של צעיר, בשיעור א', בשיעור דלת, קפץ על המציא, פעילות וזה. פץ לרבי לוישקובסקי, ראש הישיבה. הוא הרגיע אותי לא כל כך מהר, ובסוף הסכים, בתנאי שיסעו 11 בחורים. שיהיו 10 שומרי שבס, שעונים אמן על החזן. הוא מספר, אני הייתי החזן של שחריס. גמרתי, שחריס, קדיש. האם נסוער? פותח את הארון קודש, מוציא את הספר תורה, מניח אותו ככה על הכתף, ומתחיל ללכת ציבור בכיוון הבימה. הוא אומר לי, השאלה היא בחור בן גילי, קיבוץ, בן 20. אומר, כבוד הרב, זה השופר? זה נקרא פיקוירס. זה נקרא פיקוירס. עם הארץ. עשו בתיכונים בתל אביב, איפה שרחמון אל אסלאם במקום חומש, לומדים קופיקו. שאלו אותם מושגים ביהדות, שאלו מה זה נקרא קידוש לבנה. לא, מה הם אמרו? אם אני מתחדק עם אשכנזייה, אז עושה קידוש לבנה. חשבו, האפיקורסים שיסדו את המדינה, חשבו שיגדלו פה דור של אפיקורסים. לא הצליחו.
גידול דור של המרצים. אין להם אפיקורס. אבל בהתחלה, כשאנחנו נתחיל, אז היו אפיקורסים, זה חבר'ה שלמדו בישיבות, אבל לא רגילים למדו. והם היו אפיקורסים ממש. יודעים את כולם ומתכוונים ללמוד בו. אז בסלוצק היה את הדוקטור, רופא, שהוא היה מהאפיקורסים האלה. יום חמישי אחרי צהריים הוא הלך לנגל, תנוח קצת ככה להתעורר. הוא הגיע ליד האטליז, רואה שהאטליז מלא נשים. היה פשוט, לא היה אז מקררים. אז בדק בלי בשר לשבת, חמישי אחרי צהריים. פתאום, כל הנשים שהיו באטליז יצאו בחוצה. גם הקצר יצא ונעל את הדלת. ניגש שאלה באפיקורס הזה, הדוקטור. אבל תסלח לי, קרה משהו? או לא, ברור. לא, פתאום הם יצאו. מה לא, אני עוד פינחה. מה לא, מה? בחיים לא ראיתי דבר כזה. בכוח להוציא את הפרנסה מהחנות, הם כבר היו אצלך. אמר לו, קודם כל, הם יודעות את זה, זה כל יום חמישי ככה. חוזרות לך ככה. חוץ מזה, יש מי שממהר וייתן לך למתחרים שלי. בסדר, כולם אבל זה גם משהו, צריכים להשקיע. אז הוא אומר, אורבך, כמה מי בא עוד פעם? אמרו בטח. אז הוא בכזה, אז אולי אתה רוצה גם את שלי? עכשיו הוא לא רצה את שלי, אבל מה? מצפן אותו שהוא ככה מזלזל. אז הוא אמר לו, כן, וכמה אתה מוכר? אמר לו, וכמה? רוב על אחד מזה שלך. תראו בה, לא, קצו ידיים, שלום ולא להתראות. עברו שנים, כל אחד הגיע, אישה, לא מהלקוחות הרגילים, נכנסת, עומדת בתור, שהגיעה תקועה, אומר לה הקצב, כן גברת, מה אני יכול לתת לך? אז אתה יקר לדעת דוקטור, ואמר לה לא. הוא היה רופא אור, אמר לה גברת, לא אור ולא חושך, לא הכרתי. אמרה לו, אז כמו שחשבתי, זה סתם שטויות. פשוט, בעלי נפטר לפני שבוע. ומאז כל לילה הוא בא לי בחלום. הוא מספר לי סיפורי אלף לילה ולילה, שאני אפילו לא מאמינה שזה נכון. הוא אומר שהוא הגיע לעולם הבא. ועשו לו שם משפעה. והראו לו את כל העבירות שלו, התייחסו לו ממש מכפה. אז הוא אמר להם, עשיתי גם מצוות. עזרתי לאנשים, הייתי רופא. לפעמים בלי כסף, לפעמים לא בשעות, זה כלום. אמרו לו, את זה אתה נתת למישהו אחר מתנה. ככה, בקושי ברחמים נתנו לו לבוא לי בחלום שאני אדבר איתך. ואני לא מאמינה בזה, אז לא דיברתי. אבל הוא בא לי כל לילה, אמרתי, אני אשאל אותך, אז כמו זה לא היה. כי אני אומר, שכחתי, זה כבר. כן, שכחתי מזה. אמר לו, זה כן היה, נו, וכמה קטיפה? רובל, קח מאה רובל, לא נסגור את העניין. אמר הגברת, אני קונה מצוות, לא מוכר. אמר לו, מה זה, לא רוצה? אמר לו, אמר לו, אם ככה, הלילה שהוא יבוא לי בחלום, אני שולח אותו איתך. אותו לילה בא לה בחלום עוד פעם, אז היא אומרת לו, שמה הוא לא רוצה? אמרה, תעשי לי טובה, עד הבוקר, תרוצי לרדבז, תתבגין אותו לדין תורה. עד הבוקר הרדבז יוצא את הכנסת, יוצאים איתו כמה תלמידי חכמים, מדברים בלימוד, עומדו שם כמה נשים בצד, יש להם שאלות, פתאום, ייגש אישה, לא מוכרת, לא מכוסה, היא אומרת, תודה רב, יש לדין תורה. כלומר, בסדר, כשל הוועד של הקהילה, למשחק, קיבל לתבור. מה לא, לא, זה משהו מיוחד. והיא סיפרה. אמר לה הרדבז, היום בחמש אחרי צהריים, בבית הכנסת הגדול יהיה דין תורה. חמש אחרי צהריים, בכל סלוצק, לא נשאר יהודי אחד בבית. הכלת, העם, האנשים, הנשים והטף. מי יפס בזבר כזה? חמש, נכנס הרדבז, יהיה שקט. אומר הרדבז, אתה אומר, גברת, עכשיו תגידי מה קרה. היא סיפרה,
אנשים אמרו להם בשערות. יש לי מספרת שבעלה כזה צער, קורע את הפנים שלו, תולש את השערות שלו. אז אומר הרדבר, זאת לא נדבר, מה אתה אומר? ואני, יש לי להגיד, הציע הקשרה שלו, אני בעסק הדס. למה שאני אבטל? שקניתי את זה, לא חשבתי שווה למרות. אבל אם נדבר זה שווה הרבה, למה לבטל? אומר הרדבז, עוד חצי שעה יהיה צעק. הרדבז יצא מחוצה. תוך שנייה, כל מי שהיה לו פה, בר. אלה אומרים, מסכן, אלה אומרים, מגיע לו. אלה אומרים, דווקא לו. התלמיד החכם שדיברו על הסמך, קני או לא יקני. בכל זאת. בחמש וחצי, הרדבז נכנס, נהיה שקט. מה הרדבז? פסק הדין מחולק לשלושה חלקים. חלק ראשון, אי אפשר למכור את העולם הבא. מה זה עולם הבא? מגיע בן אדם אחרי 120, אומרים לו, שמחה, שמרת שבת, 100,000 דולר. מה הוא עשית? את הידיים, 100,000 דולר. בסוף יש לו 4 מיליארד, נותנים לו פנקס צ'קים, לך לאיקאה. אם זה נקרא עולם הבא, אפשר למכור, למה לא? אבל מה באמת? מה זה עולם? אדם בא אחרי 120. מה זה עולם הבא? הסביר לנו מסילת ישרים. מה זה? האדם לא נברא, אלא להתענג על השם. הוא מפועין, הוא גזף, הוא עולם הבא. אבל איך רוכשים את האפשרות בעולם הזה? על ידי קיום המצוות, עמידה בניסיונות. אז אדם מצמצם את רווח שיש בין הנשמה שלו לבוא אליה, ככה הוא יכול להתענג. אז אם אדם עידן את הנשמה שלו בזכות המעשים טובים, עמידה בניסיונות, איך אפשר למכור את זה? מה שאין למכור? אין אפשרות למכור עולם הבא וגם הבא. חלק שני של פסק הדין, אי אפשר למכור את העולם הבא, אבל מי שמכר את העולם הבא שלו, אין לו חלק לעולם הבא. למה? כי זלזלת. יוצא שהקונה לא קיבל והמוכר הפסיד הכול. למה? אמרת שאתה לא רוצה, לך אין. אתה אומר שאין, אין תחילה סמייסים, לך אין. חלק שלישי של צדדים, מר רבז, כולנו עדים כמה חיזוק יצרה בכל תושבי סלוצק מהסיפור של הטיפש הזה שמחר אותו למה פשוט. כמה חיזוק? חיזוק באמון המתחייה סביסי, חיזוק בשכר בטוביש, חיזוק, כל החיזוק הזה בזכות מי? בזכות הטיפש הזה. אז על זה כבר מגיע לעולם הבא. ומילא יהיה לו חלק. זה הסיפור. אוי רבותיי, אז מה אומר המתחייה סביסי מן התראה? אין לו חלק את העולם הבא. תני לי להסביר, אני מסביר פשוט. הוא אמר שאין, אז אין, חיים. אבל רש"י לא מסביר ככה. רש"י אומר, הגמרא מיד אחרי זה שואלת, מניין לתחי הסמריסים לתחילת? מניין? מיד אומרת הגמרא, יש כמה לימודים, כתבו ונתתם את תרומת השם לאהרון הכהן. איך ניתן לו? הוא עומד במדבר, הוא לא היה תרומה. איך ניתן לו? מכאן, לתחי הסמריסים לתחילת? הוא יקום לתחייה, אז ניתן לו תרומה. תגידו, זה סגור הדרש הזה? מה, אתה מסביר? מה? הצחצחים שלו. אבל חזן דרשו כמה, אני רוצה להסביר משהו. רוצה להסביר משהו שממש, אם יש מראה, בסרט ברכות, אומרת את מראה, כתוב בברכת, בברכות של בלעם, כתוב, כאהלים לך השם, איך כתוב שם? כנחלים ניתנו, כאהלים לך השם. מה אומרת הגמרא על זה? מה נחלים מעלים את האדם מטומאה לטהרה? אף אוהלים, הכוונה אוהלי תורה, מעלים את האדם מטומאה לטהרה. תגידו, בפסוק כתוב אוהלים? הפסוק כתוב, אהלים,
מה זה אהל? מור ואהלו. זה בוסר. בכלל לא רואה. איך חזר לך שהוא רואה? אני אגיד לכם, כשהיה יותר חזר. מור ברוכץ. רבי יואי חנן שמע שיהיה סגינים בבבל. אמר, מה? בניו יורק אדם זקן? איך? הרי למה אני יכול להביא לכם על האדום אוקסי? חוץ לארץ? איך? אני לא זכיתי להביא את הקושי. לא זכיתי. בואו נלמד להם שמה נשמעו. יהודי ביחד רגע. ישמעו לכם. ונפתה לבבכם וסרדה בעבודתם לא ימחלים משחקתם להם. חרב השם בכם. ועצרה את השמיים ולא יהיה מטר. האדמה לא תלכת פעולה. ועבדתם מהירה מהארץ הטובה, אז זה ועבדתם מהירה. זה גלות. תדע לך, תיזהרו שלא תחרו מוחובת גלות. אז הוא אומר, תשפלו אותו. ושמתם את דבריהם על לבבכם ועל נפשכם. וקשרתם אותם מאוד על ידכם, ואילו תדחות בעיניכם, ולמדתם אותם את פניכם לחרבה. ושנתך במתקום לך לא יודע בשבילך וכוחך, וחתם על נזות בהתקום משעריך, בשביל מה? למען יבואי ביניכם, ביניכם. אז על מה הוא מדבר? מה זה למען יבואי ביניכם? שלא תחרו בוכו והתגלות. אם מדבר פה על בן אדם זקן בכלל. מדברים פה על כלל ישראל, שיחיו בארץ. איך אני איך אתה מגיע לזה? מה? זקנים בבבל? כתוב למען יבואי לאדם עושים. זוכר לא לדבר את זה, סליחה, ממש לדבר את זה. שאלה הזו שאלתי את דויב לנדו, או שיבת סבודקה. אז הוא אמר לי, השאלה לא חוקית. מה זה שאלה לא חוקית? אתם יודעים שיש פרדס, פשט, רמז, דרש, וסוד. כאן צריכים ללמוד את התורה, קודם פשט. אחרי זה רמז, דרש. שכאלה מתחילים עם הסוד. לא, עוד לא חזר בתשובה, כבר לומד סוד. עליהם מה נאמר? אל תקראו כסוס, כפרד. למה היינו מגדים את הסמך לסוס? מה נשאר? פרד. פרדס. אז הפרד נשאר, תגידו כסוס, כפרד. אבל נורמלי מצביעו. איך פשט? הפסוק מדבר פשט. חזל הקדושים, יש להם את הכוח ואת הבלת בתיות. לדרוש למה שחזל הקדושים דורשים זה אמת, זה דרוש. מה אתה שואל אותי? רבי יחד דרש את הפסוק לכם פשט. מה אתה שואל אותי מה פשט? שכוח. זה פשט, זה דרש, זה לא קשור אחד לשני. ואם חזל דרשו זה האמת, זה האמת. מה אתה שואל? העלים אוהלים, זה דרש. נחזור לענייננו. מניין לצמי סימן התפילת. אומרת את מור שנאמר, הוא נתתה בתחומת השם לאהרון הכהן. זה הדרש שחזל דרשו על הפוסו. מה שהיא אומר, שואלים אחד, תגיד, מה מבטיחה סמי סימן? הוא אומר, מה, ממש? חכה לזה. אתה תראה בתפעות, המוטיבים, האפים, הכולם הצדרות. ואלה יוצאים מחוץ מבפנים, ככה לבושים את הכריחים, חכה ליום הזה, מתגעגע להורים שלי. תגיד, ומאיפה יודעים שיש תחיית סמייסים? לא יודע, אומרים. מה זאת אומרת אומרים? הגמרא דורשת פסוקים. אומר, מה, זה לא מקובל עליי. אומר רש"י, מה אתה אמרת? אתה מאמין בתחיית סמייסים, אבל אתה לא מקבל את דרשות חז"ל. מלאנו ולאמונתו. לך עם האמונה שלך לכל הרוחות. לא צריך אותך. אתה לא מאמין בדרשות חז"ל? האומר, אין תחייה סמייסים מן התורה? מה אמרת? אתה לא מקבל דרשות חז"ל? לך! לך! מלאנו ולאמונתו. מעניין לעניין באותו עניין. אתם יודעים שהיה כהן גדול אחד שעבדים כפפה. מה אומרת בסרט פסחים? שהיה איסור חורש כפר ברכים, היה כהן גדול, ועזור את צעקה,
צא, צא מכאן, ניסור, או מישהו או ברקאי. צא, לך, לך, לך. למה? היה עובד עם כפפה. שלא השם זם בנך ורעיך, השם במקום דמו לילים וקרוב, אומר מה? כהן גדול. זה לא איזה כהן כפרי שבא פעם בחצי שנה לעבוד, לא יודע את הכללי. כהן גדול, הוא כל יום שם. מה אתה זם כפפה? אתה נורמלי? אומר, שלם זם בנך ורעיך, פרקדה ברגיל נסעי בשיץ. אתה יודע, שעד נוח לא היה את... לא היה לנו אצבעות. כשבת נוח נפתחו האצבעות, עד אז היה ככה. עד אז היה ככה. בת נוח נפתחו האצבעות. הוא מסביר בזה רבי יוסף משיץ, למה הגמורה בקסובס שואלת, מפני מה נבראו האצבעות כי תעידות? מה עונה הגמרא? שאם נשמע לו שנובש, ידחוף את האצבע. רגע, ולמה אתה לא שואל? למה העיניים פה? ולמה אף פה? מה? מישהו אמר לי פעם מיושע לנוגי, הייתי מבקש עין אחת פה. למה שאני אתאפס לבוידן? אני אעשה ככה. לכל דבר יש לך. אמר אף פה, אתם יודעים למה? יש בו כוריכם עלינו. אם האוכל בקולקל, תריה, אתה לא חל. אז לכל דבר יש סיבה. אז מה אתה אמר? כאילו מה היה בדיוק הקצבאות? לא רבי נוסף כדי שהתפשו. כי האצבעות זה הדבר הכי שפעיה בבי הסוילו. נהיה אחר כך, למה נהיה? זה אומר את מורה, שהיא משמע, שתחוק את אצבעות. ולמה מבריא הסוילון באמת כבר היה? התשובה היא כי עוד לא היה חד. עוד לא היה חד. אז לא היה צריך את זה. אחרי החד, שצריכים, בואו. גם אם הם הולכים ככה, קווין גולדל הזה, אתה יודע למה הוא כיסה את האצבעות? אמר, זה הרי חרפה, זה זכר לחם. למה שלא שמנו אצבעות? זכר לחם, זה חרפה, אם זה לעבוד את השם, חסה את החרפה הזאת. הוא אמר, אני חושב, זה המנהרי מהכים ככה, מגיע לו צלש, מה אתה עוד אומר, זורק אותו מהזורם? מה פשוט? פשוט. אתה יותר חכם מחז"ל? חז"ל אמרו לעבוד עם יד חשופה, ואתה מבין יותר טוב? לך מכאן, צא, צא! חז"ל אמרו, מה אתה יותר חכם יותר צדיק? מה אתה? סיפר דוקטור רוטשילד, יום אחד הסטייפלר קרא לו, אמר לו הסטייפלר, יש לי שלשול, יש לך איזה תרופה? אמר, אני אביא לרב, עלה ומביא תרופה. הסטייפלר בדק את הקופסה, יש לזה ריח של יין נסך. אומר לו דוקטור רוטשילד, אני הרי בא משוויץ, בשוויץ יש את מוישה סופוויצ'יק והוא, אני נתתי לו מזה והוא אכל אמר ככה, גם אני אוכל עד כאן הסיפור של דוקטור רוטשילד אז תדבר על אחר מזה הלך רבי אלמן, שאל את רבי חיים קניבסקי היה שם יעני נזר כל הולך זאת אומרת, למוישה סופוויצ'יק אכל, אז גם אני אוכל זה יעני נזר אמר לו רב חיים, אין הקדוש ברוך הוא מביא את הכל על ידי צדיק. אם רב משה סולובייצ'יק אכל על כוחו שהיה ביטול ברוב. כן, יין עסק לא מתבטל ברוב, אבל סתם יין לא מקבל. על כוחו שהיה ביטול ברוב. שואל אותו רב אלמן, אבל הרב, היה ביטול ברוב, אבל עדיין הוא מריח ריח של יין עסק. הריח לבד לא מספיק. אמר לו רב חיים קניבסקי, כתבו ביורדי בשערי תשובה, שמי שרוצה להחמיר במקום שרבותינו האמירואים הקלו, כגון בביטול ברוב, יש לזה ריח של אפיקורסות. אז בין ריח של יין נסך לריח של אפיקורסות, כבר עדיף בריח של יין נסך. אתה יותר חכם מחז"ל? לך מכאן! עד כאן ההסבר של רש"י. בואי אליי לרב מויסקי, הקצועי סחוי שלי, בהקדום ושלא לשמע יוצא. אומר פשט שלישי, אבל כדי להסביר מה הוא אומר, צריכים להקדים כמו רבי קסובס, קוף י"ד.
קוף י' א', אומרת הגמרא, אומר רבי אלעזר, עמי הארצות אינם חיים. דע לך, יהיה תחייה סמייסים, אבל עמי הארצות לא יקומו לתחייה סמייסים. מי שלא למד תורה, לא יקום. אומר לי רבי יוחנן, אל תגיד את זה, אל תגיד את זה, מה אתה אומר? רוב האנשים לא יקומו, רוב היהודים. אל תגיד את זה, השם לא רואה שאתה אומר ככה. אומר לו רבי אלעזר, מה אני אעשה לך? יש לי פסוק בדרשת חז"ל, כי תל אורות תלך וארץ רפאים תפיל. כי תל אורות תלך, מי שיש לו אור תורה, אור תורה מחיל. בארץ רפאים תפיל, האדם שהיה רפוי אדם מדברי תורה, אין מה לעשות, תפיל. מה רבי יוחנן יכול לעשות? יש דרשת חז"ל, אין מה לעשות. אבל היה כאן מצווה לטובה. רבי יוחנן, היה כאן מצווה לטובה. בא אליו רבי אלעזר ואמר לו, מצאתי להם פתרון. לא רק מי שלומד תורה בפועל ממש, גם אם הוא השיא ביתו לתלמיד חכם, או עשה רק מתייה לתלמידי חכמים, או נהנה תלמידי חכמים מנכסיו, גם הוא שייך לתהילה, גם הוא יקבל. דרך אגב, עכשיו מבינים את הגמור כל כך מפורסמת, שכל הבנות שלנו מכירות מכיתה א' בגן. בגן! המעינה שהיא במייקה זכיין. במייקה זכיין? מה התשובה? שהם שולחים את הבעלים שלהם ללמוד תורה, חכים שיחזרו, שולחים את הבעלים ללמוד. אני לא אומר, אך, לא הבנתי את השאלה הזו. לא הבנתי. אתה מכיר את אשתך? היא שומרת שבת. היא צרה בכיפור. היא שומרת כשרות, אתה אוכל כשר בזכותה. מה השאלה הזו? בבית הזכיין. נכון, אתם לא קראו אותה שם בסוכן, אז מה? שזה בית הזכיין? אני אספר לכם, שאני נולדתי במשפחה, אבא שלי לא היה יהודי, אלא לא רע, לא. אבא שלי היה יהודי בעל בית, ירא שמיים, פעיל במניין, כל יום שלוש פעמים, קובע איתי בתורה, לא רע, לא כלום. לא היה לי תוכנית כזאת. לי? אחרי זה פתאום התברר שיש לי כישרון לדבר. התחלתי לדבר, איך זה התחיל? של המוחץ. נצליח. כאן, פה, מכל. כשהתחלתי להצליח, היה לי אח, היה מבוגר בבית. היה גדול ממני ב-11 וחצי שנים. הוא היה הבכור, ואני הילד הקטן, במשפחה. השני נולדתי היה בן 11 וחצי, הוא היה בן אדם שיבוא לזכור. כשהתחלתי להצליח, אז הוא בא אליי, הוא אמר לי, שלא אימי, אתה אף פעם לא תרים את האף שלך. שמעת? אף פעם לא תרים את האף, כי ההצלחה הזאת היא לא שלך, היא שייכת רק לאימא. אימא, אימא בואו, עשרות שנים לא איתך. אז הוא אמר לי, אני זוכר את אימא שבועיים לפני הלידה שלך. אימא, אני נולדתי בחפי אב, שבועיים קודם היה תשעו בו. אני נולדתי 5 קילו. אז שבועיים לפני הלידה, אמא שלי הייתה מאוד גדולה, וגרנו בבני ברק בקומת קרקע. בימים ההם, מזגנים, מן בחר שני. בכלל בכלל המזגנים. היה ונטילטור שעשה רעש. הוא אמר לי, אני זוכר, תשעה באב, ישבה במרפסת, האוויר לא זז. ישבה בכיסא נוח. אז היא אמרה לאבא, תביא לי כוס חלב. הוא נתן לה את זה, אמר לה, אבל אם תצליח להתאפק, יהיה לך יותר מתחכם.
עם הקוץ חלב הזו ביד. היא שלפה אחרי הצור. זה לא הצלחה שלך, זה שם, אימא. ואז באים חזר לשאולים, אני עינת שבמה היא חזכיה, מה זה השאלה? מה זה השאלה הזאת? אז הם לא יושבים בסוכה, הם תחום. אז מה? אבל לפי הגמורה הזאת, עכשיו כבר מבינים, הוא אומר לך שאין תחייה סמייסים בלי תורה. קל אורות עליך. אם יש לך עוד תורה, עוד תורה בחייהו, המערה הזאת אינם חיים, והרי נשים פורות שגיבו תורה. אז מה יהיה איתם? אומר לך רבי אלעזר, לא, לא רק מי שלומד, גם מי שעוזר לנו. ואני נשאר, הם הרי עוזרות לנו ללמוד. אם לא, הם לא היו לומדים כלום. אוי רבי רבו ישראל, זה איזה חוי שבהקדום אלה של שמייצי, הוא אומר, שואלים פריני, אתה תגיד, אתה מאמין בתחילת המתים? לא בערך כך. מה, ממש מאמין? מה אתה מדבר? יאו פה מצבות מוטיבים, אלה יצפו מבטים, מתחליחים, חכה, תגיע להורים שלי. תגיד, באמת, אתה יודע שיהיה תחילה סמייסים? יש פשוט חזר. אתה מאמין בדרשות האלה? כן. תגיד, ומה צריכים לעשות כדי לקום את חייה סמייסים? נו, באמת קושייה. צריכים לשמור שבת, צריכים להניח תפילין, לשבת בסוכה, הרי במה עם תורה? גם תורה. אמרת, גם? גם? אין לו חלק חלק. האומר, אין תחילת המתים מן התורה? אז מאיפה תחילת המתים? מתפילים? אין לו חלק חלק. תחילת המתים זה רק התורה. רק מלימוד תורה. הישועה של כל ישראל מלימוד תורה. הושענא למען לימודך, הושענא. הושענא הוגי שעשעות, הושענא. וחידות משתעשעות, דרשות חז"ל, תורה שבעל פה, חידות, הכל פה זה חידות, צריך להמון, להבין כל דבר. חידות משתעשעות, בזכות זה הושענא. וואי ורבותיי. היום אמרנו, הושענא למה, לא הושענא, הושענא אבן השתייה, הושענא. תגידו, אבן השתייה צריכה עזרה? מה זה אבן השתייה? היא קיימת, היא נמצאת במקום. הושענא אבן השתייה. אז המפורשים אומרים שאבן השתייה זה שם של בית המקדש. בסדר. אני רוצה פשוטם לומר עוד משהו. אתם יודעים, כתוב בפסוק, ושבת השם אלוקיך, ושב השם אלוקיך את שמותך וריחמך, ושב וקיבצך מכל העמים. מה דרשו חז"ל? מה זה ושב השם אלוקיך את שמותך ושב וקיבצך? מה דרשו חז"ל? רש"י במקור. אומרים את זה בסבירות שבת. והישיב, לא נאמר, אלא ושב, שהקדוש ברוך הוא כביכול בגלות ביחד איתנו. את זה אומרים עכשיו כל יום בהושענא. יש, אחרי שעושים את הסיבוב, חוזרים למקום, יש עוד מה להגיד. מה אומרים? אני והוא הושיענא. מה? כהושענא האלים. בלוד, זה קטע שלם שמדבר על זה שהקדוש ברוך הוא איתנו בגלות. כהושענא אלים, אלים זה עם ישראל, בלוד זה במצרים, אימך, גם אותך הושענא. הלאה, אחרי זה מה אומרים? גוי לאלוהים, נושים ליש האלוהים. שוב, אותך הושענא. אנחנו חוזרים כל הקטע הזה. לגוי חום, בצוגי נסראי בושה, כתוב היו אישה השם היום ראו את ישראל, אבל לגוי חום, לשבור הוא, זה מנוקד, ראי בושה, אתה נגעל ביחד איתנו. בתרגום בקוילס, פרק ג' פסוק י' א',
כתוב שאבן השקיעה היה חקוק להשם המפורש. פרק ג' פסוק י' א', שם המפורש חקוק. אז עכשיו שאנחנו מבקשים מוישענו אבן השקיעה, מה מבקשים? מושיע אותך, או שאתה מושיע אותנו. ושאב לא, והישיב לא נאמר, אלא בשאב. הוגי משעשעות, וחילותם, וחילותם משתעשעות, מבין שלא משביל את התורה. ואם אנחנו עכשיו יודעים, שהרבש בו חוסמל איתנו בגלות, וכאב הוא נמצא איתנו, ולא עבור לבית מידה של מעלה, שעבור לבית מידה של מעלה, הוא לא נכנס לבית שלו. וכל הדברים האלה, אז בוודאי, בוודאי, שאנחנו צריכים לעשות מאמץ עוד יותר גדול בנושא של לימוד התורה. יש בחורים צעירים שאנחנו נמצאים בבין הזמנים, באמת כל הכבוד, קובעים איתים לתורה, שעתיים, שלוש כל יום, שימס בין הזמנים. יש אברכים שמוסרים נפש ממש על לימוד התורה, ובזכותם ובזכותם, ובזכות בעלי בתים שקובעים איתים לתורה, הקדוש ברוך הוא יגאל אותנו, הושענא, כתוב שם, אבינו מלכנו עשה למען כה, אם לא היא למעננו, אבינו מלכנו עשה למען כה, לא ישיינו. למען כה, ריבונו של עולם, תביא את הגאולה, הושענא למען לימודך, הושענא, וחג שמח. מי שרוצה, לא יודע, אבל יש פה לקנות את הספרים החדשים על שמי, וזה יותר זו מאשר בחנות, גם לא מתאמנת, שם גם, בחנניה.